שלום, אנחנו בדף ל"ח ממסכת ברכות. נוסח הברכה שאנחנו מברכים כשאנחנו אוכלים פת, מעט תמוה. אנחנו אומרים המוציא לחם מן הארץ. האם הלחם יוצא מן הארץ? האם הוא לא יוצא מן האדמה? האם בכלל הלחם יוצא ולא החיטה? ומה זה המוציא, לשון את מצב הובי? המשנה בתחילת פרק שישי, אומרת שמברכים על הפת, אותה חיטה שנטחנת, שנקטפת, נטחנת, נילושה ונאפה, והופכת אחר כך להיות מזון. מזונו העיקרי של האדם מקבלת ברכה מיוחדת, ברכה ברום המעלה שנקראת המוציא לחי מן הארץ. הגמראה שלנו, דף ל"ח, בשליש התחתון של העמוד, מסבירה מה המקור של הברכה, ולמעשה, מסכי הברכות, מקורם מפסוקים. ששובצו בלשון חז"ל. אומרת הגמרא שעל הפת הוא אומר המוציא לחם מן הארץ. תנו רבנן מה הוא אומר. המוציא לחם מן הארץ. המוציא בה"א הידיעה. רבי נחמיה אומר מוציא לחם מן הארץ מברכים. ולא מברכים עם ה"א הידיעה אלא בלא ה"א הידיעה". מה ההבדל? אמר רבא במוציא ללא ה"א הידיעה כולי על מעלה פליגיה דאפק משמע. כולם יודעים שכשאומר מוציא הכוונה היא לשון עבר. הרי היה פסוק. כתוב אל מוציאה ממצרים כתועפות, ראים לו, מה זה אל מוציאה ממצרים? הוציא אותם בעבר. המקור של הפסוק הזה לא מופיע בזמן יציאת מצרים, אלא לאחר מכן, בספר במדבר. כי פליגי בהמוציא. כולם מסכימים שמוציאה, מוציא, ללא ה' זה זמן עבר. השאלה אם המוציא, גם זה יכול לתאר גם כן. אז רבי נא לסברי שהמוציא, בה"א הידיעה זה זמן עבר. וגם להם יש ראייה. המוציא לך מים מצור החלמי, זה כתוב בדברים אחרי, אחרי שמתאר את התורה למעשה, מה קרה ביציאת המים. רבי נחמיה סבר המוציא דמפק משמע. רבי נחמיה אומר שאם אתה תוסיף ה'א הי הידיעה, למוציא, תקבל משמעות של עבר. הכתיב המוציא אתכם מתחת סבלות, סליחה, משמעות של הווה, שנאמר המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. כלומר, בזמן יציאת מצרים, שבו משובץ הפסוק, נאמר את הלשון המוציא. זאת אומרת, זה תיאור של, של הווה מתמשך, כיצד יצאו ממצרים. ורבנן, איך אתם מבינים את הפסוק הזה? הרי הנה, אתה רואה המוציא, בא לתאר מציאות של הווה, שם משובצת בפרש, בפרשות של, הראשונות של ספר שמות. אומר, אומרים חכמים, הפסוק הזה הוא לא פסוק שמתאר את ההווה שהיה בזמן יציאת מצרים, אלא זה פסוק שהוא נאמר, על, על, נאמר בעתיד לעבר, וככה הסבר. אחיקה אמר לי הוקוד שיבריכו לישראל. ככה אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, כדמפק נא לכו כשאני אוציא אתכם, אני אעביד נא לכו מילתא, אני אעשה לכם דבר. כי איכד ידעיתו דענה אום אפיקית יתחון מצרים. אני אעשה לכם דבר שאתם תדעו שאני הוצאתי אתכם בעבר. ושימו לב לפסוק, כתוב וידעתם כי אני השם אלוהיכם המוציא. וידעתם, ידעתם זה עבר. וידעתם, ואו ההיפוך לעתיד. אז בעתיד אתם תדעו כי אני השם אלוהיכם המוציא אתכם בעבר. אומרים חכמים, הנה, המוציא הזה גם הוא בעבר. משתבחים לרבנן לרבי זירה. את בר זווידא הו אה דרבי שמואל בר זווידא אדם גדולו. חפשי מי זה בקיא בנוסר ברכות, בואו נראה מה הנוסח הנכון. אמר להם, אם הוא אדם גדול, לכשלי יבוא לידכם אביאוהו לידי. זמנה חדה עיקלע לגבי, הגיע לפניו ונישא אותו. הפיקו לי רפתא, הוציא לו לחם, ושמע אותו אומר מוצי בלי ה. אמר זהו שאומרים עליו דאדם גדולו, הוא בקיא וברכותו. משלמיה אמר המוציא, ל"ח עמוד ב', אשמעינן טעמיה, אמר המוציא, אני מבין, הסברנו את הטעם כפי שראינו כרגע. וגם למדנו אשמעינן דהלכתה כחכמים. אבל כשהוא אמר מוציא, מה הוא הרוויח בזה? כולם יודעים שמוציא זה למת... לפי כל השיטות מדייר, מתאר עבר. עכשיו הוא בעצם אמר משהו אחר, שהוא מוסכם. יהודי עבד, אומרת הגמרא, לאפו כנפשם מפלוגתא. נכון שגם המוציא, לפי חכמים, הוא מתאים גם לעבר. אבל הוא רצה לומר דבר, רצה לומר דבר שהוא מתאים לכולם. ולכן הוא אמר, מוציא ויצא ממחלוקת חכמים ורבי נחמיה. וכך כמובן נפסק להלכה. קטע שני על הירקות הוא אומר בורא פרי האדמה. אומרת הגמרא, המשנה שנתה את הירקות דומיה פת, שנתה את שניהם אחד ליד השני, למד אותנו שהדין זהה, הרעיון בשניהם זהה. מה פת שנשתנה על ידי האור, החיטה שהיא אדמה, עלתה מדרגה כשהיא נאפתה, ומברכים עליה מוציא, גם ירקות שברכתם בורא פרי אדמה, גם כשהשתנו על ידי האור, מינימום הברכה תהיה בורא פרי אדמה. אמר, אמר רבנאי משמידה אביי, זאת אומרת, שלקות מברכים עליה בהורה פרי אדמה. זאת אומרת, גם כשאני מבשל, זה נשאר בהורה פרי אדמה. ממאי? במשנה את הירקות, דומיה דפת. דרש רב חזדה משמיד משום רבנו. איזה רבנו? רב. שלקות מברכים עליהם בהורה פרי אדמה. רבותינו היורדים מארץ ישראל ומנו, אלו עולם, משמיד רבי יוחנן. מה הם אומרים? הם אומרים לא. הלש, לקות מברכים שהכל נהיה בדברו. אבל, אומר רב חסדה, אני אומר, כל שתחילתו בורא פרי אדמה, אז אם אני שולק אותו, אז הוא יורד מדרגה לשעקול. וכל שתחילתו שהכל נהיה בדברו, אם אני שולק, אני משבח אותו, אז אני מברך בורא פרי אדמה, הוא עולה מדרגה. למדת הגמרא תן דוגמאות. בשלמה כל שתחילתו שהכל נהיה בדברו, דבר שתחילתו שהכל נהיה בדברו, ושאני שולק אותו בורא פרי אדמה. אני מכיר דוגמה, כרוב, סלק, דלעת, לא כרוב של ימינו. אלא כל שתחייתו בורא פרי אדמה, כשאני שולק אותו, הוא יורד מדרגה לשעקול. איזה דוגמה יש? אומר רב נחמן בר יצחק, שום וכרתי. השום כשנחל חי בורא פרי אדמה, אבל כשהוא מבושל, יורד מדרגה לשעקול. וכך פוסק השולחן ערוך בשולחן ערוך אורח חיים, סימן קס"ז, סעיף ב', עד כאן.